השבת שלדורות עולם נקראת שבת הגדול, ונאמרו כמה טעמים למה נקרא שמה שבת הגדול. בפשטות הטור הביא בגלל שכשעם ישראל היו במצרים והקדוש ברוך הוא ציווה אותם ויקחו להם איש סלב ותבוא צל הבית, וציווה אותם בעשור לחודש ביום י' בניסן שיקחו ויקשרו את השה למיטה. אז הם היו לוקחים, והשה זה האלוהים של מצרים, והמצרים היו רואים את זה, היו רוצים להזיק להם, ומעיהם היו מתחתכים שלא יבואו להזיק ליהודים. אז לזכר הנס הגדול הזה שנעשה ליהודים במצרים, שהיו קושרים את הכבשים לקרעי המיטה לעיניהם של מצרים, הן נסבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו, והם כן עשו את זה, והמצרים לא הצליחו להזיק להם. לזכר זה אנחנו קוראים לשבת, שבת הגדול, לדורות עולם. ועוד יש טעמים. שבת זה שבת הגדול, כיוון שאומות העולם, ככה הרמב״ם מביא, אומות העולם היו אומרים, אמת, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש כאלה שהאמינו, לא היו עד כדי כך שוטים לומר שהעולם נברא מאליו, בעצמו. יש מנהיג, יש מישהו שברא את העולם. אבל אין כבודו של הקדוש ברוך הוא להתייחס ולשחק פה בכל מה שקורה פה. זה לא... הוא כל כך מכובד, הוא כל כך גדול, כל כך מהולל. מה זה, הוא ילך להתלכלך מה שנקרא, ילך להתעסק בזוטות, להתעסק בשטויות האלו, שפה מה שהולך פה בעולם הקטן שלנו, זה הקדוש ברוך הוא גבוה, גבוה, שם למעלה. אבל פה, איש הישר בעיניו יעשה. ככה אומרים השוטים שבאומות העולם. ככה דעתם היה, ככה חכמים במרכאות שלהם אומרים. אבל אנחנו אומרים שאף על פי שהקדוש ברוך הוא נמצא גבוה מעל גבוה, אבל הקדוש ברוך הוא משגיח ומצוי, והוא מעשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. וזה ההבדל בין רם לבין גדול. אנחנו אומרים רם, רם, כי רם השם הוא רם על כל גויים השם. רם על כל גויים השם. הקדוש ברוך הוא רם. רם זה גבוה. אבל אנחנו אצלנו, אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא גדול. גדול זה מישהו מלמטה עד למעלה. זה נכון שהוא למעלה, אבל המציאות שלו היא שייכת גם אצלנו. זה לא רק למעלה. הם אומרים רם על כל גויים השם. על השמיים כבודו. רק למעלה. זה אומות העולם אומרים. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא נמצא ומצוי גם למטה, הקדוש ברוך הוא משגיח אצלנו. שבת זה שבת הגדול. בשבת הגדול אז אנחנו הכרנו, זאת אומרת עם ישראל הכיר במציאות שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך מצרים, בתוך הלכלוך הגדול שהיה שם במצרים. הקדוש ברוך הוא ניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, שם הקדוש ברוך הוא בא והשגיח על כל אחד ואחד מהיהודים, וסמטיף עדות בין עמי ובין עמך. היה השגחה, הייתה הבדלה בין יהודי לבין גוי לפרטי פרטים. ולכן אנחנו אומרים בהלל, הללו, הללו את שם השם, כי רם השם לא, הללו את השם, הללו עבדי השם, הללויה, הללו תחילת ההלל, הללו רבי השם, הללו את שם השם, ישם במורך נמזח שם ישענו ומובלל שם, רם על כל גויים השם, רם על כל גויים השם, השמיים כבודו. רם על כל גויים השם. על השמיים כבודו. זה הגויים אומרים. רם על כל גויים השם. על השמיים כבודו. אבל אנחנו מיד, דוד המלך אומר, מי כהשם אלוהינו, המקביעי לשבת, אבל המשפילי לראות בשמיים ובארץ, מקימים מעפר דל, מהשפוט ירים אביון. הם אומרים רק רם על כל גויים, רק הוא למעלה. אנחנו אומרים לא. משפילי לראות בשמיים ובארץ, גם פה למטה הוא מנמיך כביכול. מצוי, משגיח. חשבתי בדרך אפשר. הגמרא אומרת, אנחנו אומרים בליל הסדר, הליל הגדול. למה נקרא שמו הליל הגדול? הגמרא אומרת בדף קוף י"ח בפסחים, ולמה נקרא שמו הליל הגדול? אמר רבי יוחנן, מפני שהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של העולם, ומחלק מזונות לכל בריאה. בהליל הגדול, אומרים את זה בליל הסדר, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, הרבה כי לעולם חסדו, 26 פסוקים יש שם. למה אתה קורא לו הלל הגדול? בגלל שיש שם שבח שכתוב נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. זהו, לכן קראת לזה הלל הגדול.
יש פה למקה מצרים במקוריהם, יש לסיחון מלך האמור, לעוג מלך הבשן, סיחון מלך האמורי, נתן ארצם לנחלה. יש כל כך הרבה ניסים גדולים שבשביל זה תקרא להלל הזה הלל הגדול. על מה אתה קורא הלל הגדול? שהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של העולם ומחלק מזון לכל אחד ואחד. זה הפלא הגדול, זה השבח הגדול שאנחנו משבחים. ולכן לדורות אנחנו קוראים לשבת הזאת שבת הגדול. לדעת שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל אחד ואחד. גם כשהוא רם על כל גויים, שם הגבוה למעלה. גם עליי הוא משגיח, גם עליי, גם עליי, פה נע. הבן ישחי כותב, למה המצורע בפרשת השבוע, המצורע צריך לגלח את כל השערות? מה העניין שהוא צריך לגלח את כל השערות? אז הוא אומר, זה חלק מהטהרה שלו, וגילח את כל שערו. אז הוא מביא דבר נפלא. למה מצורע? אחד מהדברים שבא עליו הצרעת למצורע, בגלל שהוא הוציא שם רע, מדבר לשון הרע. כשבן אדם מדבר לשון הרע, למה אתה מדבר לשון הרע? מדבר על פלוני, למה? כי אתה מפחד. הוא ייקח לך את הפרנסה שלך, הוא יעשה לך, הוא יגזול ממך. זאת אומרת שחסר לך, אתה לא מאמין. שהגמרא אומרת, בן עזאי אומר, בשמך יקראוך, במקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אין אדם נוגע במוכן לחברו, הגמרא אומרת, אפילו כמלוא נימה, נימה זה שערה. הגמרא אומרת בבבא בתרא, שכל שערה ושערה יש לה מקום יניקה, יש לה את הגומה שלה. ואם שתי שערות היו יונקות מגומה אחת, אז בן אדם היה מתעבר במקום. אין שערה שיונקת מהגומה של חברתה. אין, לא ייתכן כזה דבר. אומר הבן ישחי, אז זה נפלא מאוד. המצורע, שהוא פטפט והוציא שם רע, ודיבר על זה וריחל על זה, אז אומרים לו, בשביל הטהרה שלך, בוא תגלח עכשיו את כל השערות. ואז כשהוא מגלח את השערות, אז הוא רואה שכל שערה יש לה מקום יניקה בפני עצמה. היא לא יונקת ממקום חברתה. ואז אם שערה לא יונקת ממקום חברתה, אז מה אתה חושב? שאתה תינק שהחבר שלך ינק מהמקום שלך, ממקור הפרנסה שלך? אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כי אם לא נימה. זה האמונה שאדם צריך להשריש ולדעת. אדם, לא, אף אחד לא יגע במה שמוכן לו. אין לך מה לפחד, אין לך מה לרוץ. לא תפסיד את הרכבת ולא תפסיד את הפרנסה שלך. לא, תעשה את המצוות. ואל תדמיין שמישהו לקח לך ומישהו גזל ממך. כתוב, זאת תהיה תורת המצורע ביום תאורתו והובא אל הכהן. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה וראה, והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע. וציווה הכהן ולקח למתאר שתי ציפורים חיות תאורות ועץ ארז ושני תולעת ואזור. אז היה אומר, האדמור מבלז היה אומר, הכהן, או כך הוא היה אומר בדרך רמז, הכהן זה תלמיד חכם. הוא אומר, כשהתלמיד חכם, הוא מתפלל על האחרים, ואז התפלל על מישהו ונרפא. אז הוא אומר, וזאת תהיה תורת המצורע ביום תאורתו והובא אל הכהן, ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן, והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע. זאת אומרת, החולה הזה יברי, אז הוא לא יגיד, החכם הזה יגיד, איזה זכויות יש לי, איזה צדיק אני, תראה, צדיק עוזר השם מקיים. בגלל שאני התפללתי, אז ככה השם עשה. אל תגיד ככה. תגיד, והנה נרפא נגע הצרעת, אתה יודע למה זה נרפא? בגלל שהוא מאמין. אז זה לא בגללך, זה בכוח האמונה שלו. הכוח של האמונה שלו זה הביא שבסופו של דבר הוא יברי. נכון, הוא ימין וחכם. אבל גם אם הוא היה מאמין בחכם אחר, אבל הכוח של האמונה בא מכוח מן הצרוע. אבל זה הוא אומר, ככה החכם יגיד, ככה הכהן יגיד. אבל המצורע יגיד, זאת תהיה תורת המצורע ביום תאורתו, המצורע יגיד, זה רק בגלל שהוא בא אל הכהן. אני נרפאתי בגלל שאני הובאתי לחכם. אל תגיד לו, וזה בכוח האמונה שלי. כל אחד צריך לתלות בכוחו של השני. החולה יתלה בכוח החכם, החכם יתלה בכוח האמונה. קראתי השבוע סיפור מעניין. פרד לאיזה רופא לפני מעל 30 שנה שנכנס לקליניקה שלו רב הקהילה ביוהנסבורג אולי, ואמר, הראה לו איזה צילום רנטגן,
ושאל אותו, אמר לו, תגיד לי, מה אני עושה עם ה... אני מבקש בכלל שתפענח לי את, ה... את הצילום הזה. אז הוא הבין שאם הרב הזה נכנס באמצע... באמצע התור, אנשים מחכים, והוא נכנס וזה, כנראה זה משהו דחוף. טוב, נתן לכולם שימתינו שם בחוץ ומסתכל, אמר לו, תשמע, זה ניתוח דחוף. רואים פה גידול ממאיר בכליה הימנית, זה ניתוח דחוף. אז הוא אומר לו, כן, תשמע, אבל יש איזה מישהו שיושב באלפי קילומטרים מפה, היה רב מחב"ד, והוא אומר שבשום פנים ואופן לא לעשות ניתוח. אז הרופא התעצבן, אמר לו, תשמע, עם כל הכבוד, יש ייעוץ רפואי ויש רב. מה זה קשור אחד לשני? אתה מסכן את החיים של ה... זאת שבאה להתייעץ איתך, אישה שבאה להתייעץ עם רב הקהילה שם ביוהנסבורג, והוא לא רצה לענות לה, שלח את השאלה לרבי מחב"ד. עוד לא היה צילום לשלוח, רק שלח את השם, והרבי אמר, בשום פנים ואופן לא לעשות ניתוח. אז הוא אומר לו, איך אתה מסתמך בכלל על מה שהוא אומר? הוא לא ראה צילום, לא ראה כלום, דחוף ניתוח. אז הוא עצר אותו, אמר לו, חביבי, תשמע, אנחנו לא עושים ניתוח. הרב אמר, לא עושים. אז הוא יצא מהכלים, כאילו, אני כאילו מוכן להשקיע מהזמן, עצרתי פה את, ה... את ה... זה, הפציינטים שלי, אתה מסכן פה את החיים. הוא אומר לו, אני מבקש לך שתבדוק יותר. תבדוק יותר לעומק. זה לא ייתכן, הרב לא יגיד סתם. הוא הסתכל וחפר שם, אני לא יודע מה זה, אבל פתאום הוא אומר לו, תגיד לי, ככה הרופא שואל את הרב המקומי שם, תגיד לי, ממתי אתה נותן ייעוץ לאישה לא יהודיה? זאת אומרת, אני לא נותן ייעוץ לאישה לא יהודיה? אז הוא אומר לו, כן, אבל למטה, תסתכל, בקטן, השם שכתוב פה זה אישה לא יהודיה. זה... אז הוא קלט, אחז, הוא הלך למכון של הצילום, ומה שהתברר, שעשו שם הצילום באותו זמן, גם לאישה היהודיה, וגם לאישה אחרת לא יהודיה. לאישה היהודיה נתנו את הצילום של זאת, האישה הגויה, שבצילום של האישה הגויה מופיע שיש את, ה... את הגידול הזה, והרבה, במרחק של לא יודע כמה, הוא מרחוק, בלי לראות את הצילום, הבין שלא לא עושים ניתוח. אז הוא כל כך התפעל, הרופא היה יהודי, אבל היה, לא היה שומר תורה ומצוות, זה כל כך התפעל מהראייה למרחוק, אז הוא לאט לאט התקרב יותר, התוודע יותר ל... אבל תראה, והוא בא אל הכהן, זאת תהיה תורת המצורע, והוא בא אל הכהן, אבל זה אמונה של האדם שמאמין בחכם. כשאתה מאמין, אז האמונה הזאת יש בכוחה, יש בכוחה למשוך שפע, למשוך הסליחה לידיך. אם היו שומעים לרופאים, אז היו מסכנה איתה או איתה אישה, היו צריכים לעשות לה ניתוח, והיו רואים שאין כלום, וסתם כל הסבל הזה היה נגרר, לך, והנה אתה שומע, שומע על העצה החכם. שבת זה, שבת הגדול, אומרים בדרך רמז גדול, ראשי תיבות, גמול דלים ותזכה לישועות. הרמ"א מביא בתחילת הלכות פסח, שנהגו לאסוף קמח, מעות לחיטים, בשביל לתת לעניים. זה הקמחא דפסחא. סיפר הרב שטרן, הוא החתן של הרב מנדל, בבני ברק, מי שהכיר את הרב חיים מנדל, רב משה מנדל, היה אחד מהל"ד צדיקים, היה חבר טוב של, של חכם אברהם חי, של הרב ליבוביץ', רב יהודה ליבוביץ', היו חברים טובים. הוא חתן שלו, שאריך ימים ושנים. מבוגר, מבוגר מאוד בבני ברק. אז הוא סיפר, אומר, כשהייתי בחור בישיבה בפונוביץ', אומר, יום אחד נכנסתי הבית ושמעתי איזה סיפור. אומר, אז, זה סיפור שלפני 60 שנה בערך, פלוס מינוס. אומר, שהיה שם במקום המגורים, שהיה גר, היה יהודי ניצול שואה, יהודי מבוגר, איבד את אשתו והילדים בשואה. וכשהוא עלה לארץ, אז הוא התחתן עם אישה צעירה. טוב, נולדו להם ילדים, אומר, 5 ילדים קטנים, אבל הוא כבר מבוגר, אין לו כוח לפרנס. שמו אותו, לא יודע מה, נתנו לו איזה, איזה משהו שיקח קבלות, את היהודי המבוגר הזה, שיהיה לו כמה גרושים, כמה פרוטות, שיפרנס את המשפחה שלו. אומר, אבל ביום אחד נעלם איזה מעיל. ואז כולם תפלו עליו שקר לדים, אמרו, הוא הגנב, הוא הגנב. זה יהודי זקן, בלי פרנסה, יש לו משפחה וילדים לפרנס. תפרו עליו תיק. אז נשלו אותו מה...
גם מהפרוטות המעוטות שהיה מקבל גם את זה נשלו, והוא הגיע לחרפת רעב ממש, עד פת לחם. הוא אומר, אני שמעתי את הסיפור הזה, הכרתי את הבן אדם, הייתי אברך צעיר, קראתי אברך ובחור, קראתי לעוד חבר שהיה איתי, אמרתי לו, תשמע, זה מת מצווה ממש. מת מצווה, אין מי שידאג לו. הוא בן אדם מבוגר. מת מצווה, הכל קרובים שלו. אפילו כהן גדול צריך להתאמות למת מצווה. בוא נלך, נעשה בשבילו משהו. אז לא היה עוד את כל הקופות הצדקות, כל הדברים האלו. אמר, נלך, נאסוף בשבילו. הוא אומר, ובמשך שנה וחצי, היינו אוספים בשבילו כל שבוע. זה נותן לך לירה, זה נותן חצי, זה נותן ככה. והיה מצטבר לנו בשבוע סכום, שהיה בסדר, אפשר להעביר איתו. היינו נותנים לו במשך שנה וחצי. אחרי השנה וחצי הוא כבר התחיל לקבל את השילומים מגרמניה, עם אח שמם, אז כבר התייצב המצב. אומר, עברה שנה וחצי ואנחנו סיימנו את התפקיד, ואמרתי לחבר, תשמע, אני צריך לתת לך מתנה. שהסכמת לבוא איתי, ללכת ולאסוף. אבל מה המתנה שאני יכול לתת לך? אני לא יודע, אין לי מתנה, מה אני יכול? אני יכול לתת לך מתנות. אומר, אבל תדע לך שהזכות הזאת תעמוד לך, וכמו שהגמרא אומרת על בנימין הצדיק, שכשהוא פרנס משפחה שלמה, הגמרא בבבא בתרא אומרת, שהוסיפו לו 22 שנה לחייו, אז אמר לו, אני ברור לי שהקדוש ברוך הוא ייתן לך מתנה כזאת, וכשיגיע הזמן שלך, הקדוש ברוך הוא יוסיף לך עוד כהנה וכהנה, עוד שנים, בגלל שאתה עכשיו עבדת לפרנס משפחה שלמה. מה איתו? אז הוא אומר, לפני כמה שנים, הוא אומר, הוא סיפר את זה לפני שנתיים, הוא אומר, לפני כמה שנים, הגיע אצלי הבן שלו, הבן של אותו חבר, ואמר שאבא שלו חלה, השם ישמור במחלה, והרופאים רוצים לתת טיפולים, רוצים להתחיל טיפולים, והוא לא רוצה בשום פנים באופן, הוא אמר, השם נתן, וזהו, מתי שהשם ירצה ייקח, אבל הוא לא רוצה בכלל להתחיל את הטיפולים. אז הוא אומר, ואמרתי לבן שלו, לאבא שלך יש מניות גדולות, אבא שלך לפני 60 שנה עשה מצווה גדולה, ברור לי שהשם ייתן לו מתנה ויוסיפו לו שנות חיים, והוא לא יצטרך שום כלום. אז הוא אמר, היהודי הזה יצא תוך זמן קצר, בלי שום טיפול, הוא אומר, אם הייתי אומר לכם את השם של הבן אדם, ואתם מכירים אותו, אני לא מכיר, אבל כך הוא אומר, אם הייתי אומר ואתם רואים, אתם תראו את הבן אדם, תראו, הבן אדם הזה הוא בריא ושלם לכל דבר, הייתם נופלים מהכיסאות, כי לא תאמינו שהבן אדם הזה היה על... כבר הגיע לסוף החיים שלו. אבל זה הזכות הזאת שעמדה לו. אדם שגומל דלים, אדם שמשקיע, שאדם שנותן, נתן מלחמו לדל, אז גם הקדוש ברוך הוא מוסיף לו עוד שנות חיים. הקדוש ברוך הוא יעזור וישפיע עלינו שפע של תורה וברכה. ונזכה בעזרת השם, בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, לראות בישועה הקרובה במהרה בימינו, אמן. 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 א